אוקיי, אז אנחנו מתחילים היום נושא חדש לגמרי, באמת חדש לגמרי, שמתקשר אולי יותר מלכל הדברים שעשינו עד עכשיו, דווקא לסדרות מאינפי אחד מהם, ובהמשך נראה איך זה מתחבר חזרה לנושאים שלנו, של הקורס הזה. אז תהי AN סדרה. אנחנו יכולים לעשות דבר טבעי ולשאול מה הסכום של אברי הסדרה, אוקיי? אז מגדירים, נקרא לזה SN, מלשון סכום, SN יהיה A1 ועוד A2 ועוד עד ועוד AN. כלומר, SN זה סדרה חדשה שהאיבר ה-N היא בה הוא סכום N האיברים הראשונים ב-AN. בסדר? דרך אחרת לכתוב את זה, זה סיגמה K שווה 1 עד N, A, K. כולם כבר יודעים שזה וזה זה אותו דבר. אוקיי. עכשיו, שאלה טבעית היא לשאול, מה קורה כש-N שואף לאינסוף? אז מסמנים סיגמה K שווה 1 עד אינסוף של AK. אז זה כבר סכום של אינסוף אברי הסדרה המקורית, כל אברי הסדרה המקורית, וקוראים לזה 2. אז 2 זה סכום אינסופי של אברי הסדרה, אוקיי? אבל לדבר הזה לא תמיד יש משמעות. מתי יש לו משמעות? יש לו משמעות כש-SN מתכנסת. כלומר, שכש-N הולך לאינסוף, ואז זה הגיוני לכתוב את הדבר הזה, באמת יש גבול. אוקיי? אז אם SN מתכנסת, אז אומרים שהטור מתכנס, ואז הסכום שלו, הסכום האינסופי הזה, הוא הגבול של הסדרה SN. אוקיי? סכום הטור הוא הגבול של SN. כלומר, הסכום האינסופי זה הגבול של הסכומים הסופיים כש-N הולך לאינסוף. בסדר? עושה שכל? אוקיי. סכום הטור הוא הגבול של SN, ול-SN קוראים סדרת הסכומים החלקיים. האם הגיוני? בסדר? אז כשאתם רואים דבר כזה כתוב, זה לא אומר שזה באמת משהו קיים, שזה באמת מספר, אוקיי? בואו נראה דוגמאות, אז הנה דוגמה ראשונה. בואו נסתכל על הטור, על סכום הסדרה הזאת. שליש ועוד שיעית, ועוד 1 חלקי 27, ועוד 1 חלקי 81, ועוד 3 נקודות. אוקיי. אז מה זה הדבר הזה? זה דרך מפורטת לרשום איזה סכום. 1 חלקי 3 בחזקת K. נכון? האיבר הראשון הוא שליש כש-K שווה 1, האיבר השני הוא תשיעית כש-K שווה 2 וכן הלאה. מסכימים? אז השאלה היא האם הטור הזה מתכנס? אז איך אני עונה לשאלה האם הטור הזה מתכנס? האם יש משמעות לסכום האינסופי הזה? איך אני עונה לשאלה? אני מסתכל על הסכומים הסופיים, על סדרת הסכומים החלקיים, ובודק אם יש לה גבול. אוקיי? אז מה זה SN? כי זאת ההגדרה, ככה מוגדר טור. אוקיי? אז מה זה SN? SN זה סיגמה K שווה 1 עד N של 1 חלקי 3 ב-K. זה סדרת הסכומים החלקיים. בסדר? עכשיו, איזה טור זה? נכון, זה טור הנדסי, זה טור גיאומטרי. נכון? כל איבר מתקבל מקודמו על ידי כפל באיזשהו Q קבוע, שהוא במקרה הזה שליש. אז אני כותב, זה טור הנדסי, ולכן, או בלי ולכן,
הסכומים של N האיברים הראשונים בטור הנדסי, זה משהו שאתם יודעים מבית ספר. מישהו זוכר את הנוסחה? נכון. אז אולי אני אכתוב, ולכן הסכום שווה A1, 1 פחות Q בחזקת N, חלקי 1 פחות Q. נראה מוכר? תפתחו דף נוסחאות של בית ספר, תראו את הדבר הזה. קל מאוד להוכיח את זה אגב. אוקיי. אז מה כתוב פה? מה ה-A1? שליש. מה זה Q? גם שליש, אז זה 1 פחות שליש בחזקת N, או נכתוב 1 חלקי 3 ב-N, כל זה חלקי 1 פחות שליש. בסדר? ומה מעניין אותי? מעניין אותי מה הגבול של סדרת הסכומים החלקיים, כש-N הולך לאינסוף. אז מה הגבול של הדבר הזה כש-N הולך לאינסוף? אז למה שואף 1 חלקי 3 ב-N כש-N הולך לאינסוף? ל-0. אז 1 פחות 0 זה 1, אז יש לי שליש חלקי שלי שליש, שזה חצי. אוקיי? לכן, הטור המקורי מתכנס, וסכומו חצי. בסדר? ברור. אוקיי. עכשיו, תשימו לב שיש פה משהו כללי לגמרי. אוקיי? כללי לגמרי. אם אני נותן לכם איזשהו טור הנדסי, איזשהו טור הנדסי, אז בואו נקרא לזה דוגמה אחד, ובואו נרשום פה הערה. לכל טור הנדסי, טור הנדסי זה סכום אינסופי של סדרה הנדסית, מה התנאי בשביל שזה יתכנס? שה-Q קטן מ-1, נכון? אם Q קטן מ-1, אז Q בחזקת N שואף ל-0. מסכימים? ואז מה יהיה הסכום שלו? A1 חלקי 1 פחות Q. לכל טור הנדסי עם Q בערך מוחלט קטן ומ-1, מתקיים Sn שווה A1 כפול 1 פחות Q ב-N חלקי 1 פחות Q, וזה שואף, כש-N שואף לאינסוף, ל-A1 חלקי 1 פחות Q. אז כל טור הנדסי עם Q קטן מ-1 מתכנס, וזה הסכום שלו. בסדר? כולם ברור ההבדל בין סדרת הסכומים החלקיים עד N, והטור, הסכום האינסופי, שמוגדר להיות הגבול שלה. בסדר? אוקיי, עוד קצת דוגמאות. עוד דוגמאות, הנה דוגמה 2. בואו נסתכל על הטור, K שווה 1 עד אינסוף, של מינוס 1 בחזקת K. אוקיי? אז הסדרה היא מינוס 1, 1, מינוס 1, 1, מינוס 1, 1, מינוס 1, 1. אני סוכם את כל האיברים שלה, האם הדבר הזה מתכנס? אוקיי? איך אני מחליט? איך אני מחליט? מה אני צריך לעשות? נכון, להסתכל על Sn, זאת ההגדרה. אז Sn, מה זה Sn? Sn זה סכום N האיברים הראשונים, נכון? וכמו שאמרתם פה, זה תלוי בזוגיות. אם N הוא זוגי, אז מה זה Sn? מה זה סכום 18 האיברים הראשונים? 0. מה זה סכום 950 מיליון האיברים הראשונים? 0. ברגע שאני יוצר בזוגי, זה מינוס 1 ועוד 1. מסכימים? מה אם N אי זוגי? אז Sn זה מינוס 1. כי אני מוסיף עוד את המינוס 1 הבא. האם מסכימים? כולם? האם ל-Sn יש גבול כש-N הולך לאינסוף? לא. אז הטור הזה מתבדר. ל-Sn אין גבול, ולכן הטור מתבדר. בסדר? שאלות. אוקיי, הנה עוד דוגמה. סיגמה, K שווה 1 עד אינסוף, של K. 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4 ועוד 5 וכו'.
SN, ומה הולך לקרות? מתבדר. האם כולם מסכימים? ש-SN פה תשאף לאינסוף. אוקיי? אז תשימו לב, אז אני ארשום, כי SN שואפת לאינסוף. תשימו לב שהמילה מתבדר צד השתי תופעות. אוקיי? גם שהסכום של אינסוף האיברים הוא אינסופי, וגם שפשוט זה לא מתקמפל, זה תלוי איפה אתם עוצרים, כמו פה. בסדר? אוקיי? מתכנס זה רק של SN יש גבול סופי. בסדר? כמו בסדרות. מאוד דומה לסדרות. אוקיי. עוד קצת דוגמאות. אולי נעבור לוח. אז בואו נסתכל על סיגמה, K שווה 1 עד אינסוף, של 1 חלקי K כפול K ועוד 1. מה עושים? נכון, מסתכלים על סדרת הסכומים החלקיים. אז מה זה SN? אז אני קודם כל הולך לעשות, לעשות איזשהו צעד הכנה קטן. אז 1 חלקי K כפול K ועוד 1, את זה אני יכול לכתוב כ-1 חלקי K פחות 1 חלקי K ועוד 1. לעבור מפה לפה זה מכנה משותף. איך עוברים מפה לפה? פירוק לשברים חלקיים, זה משהו שאנחנו מכירים. נכון? למדנו את זה באינטגרלים, אבל הנה זה טוב גם לא באינטגרלים. מסכימים? אוקיי. אז את SN אני יכול לכתוב, זה הסכומים K שווה 1 עד N של אלה, ובמקום זה אני רוצה לרשום את אלה. אוקיי? אז זה סיגמה, K שווה 1 עד N של 1 חלקי K פחות 1 חלקי K ועוד 1. האם מסכימים? עכשיו אני הולך להתחיל להציב, אני רוצה לראות בעין מה זה. אוקיי? אז כשאני מציב K שווה 1, אני מקבל 1 פחות חצי. זה המחובר הראשון. נכון? ועוד, כש-K שווה 2, חצי פחות שליש. ועוד שליש פחות רבע. וכו. עד איפה? איפה אני עוצר? נכון, באיבר האחרון, שזה 1 חלקי N, פחות 1 חלקי N ועוד 1. אמת? ואז קורית פה תופעה שקורית לפעמים בפוקס אטומי, אוקיי? זה מקרה מאוד מיוחד, שיש פה מין מצטמצמויות כאלה, זה מצטמצם עם זה, טטטטטטם, ומה שנשאר זה 1 פחות 1 חלקי N ועוד 1. בסדר? מה אני צריך לעשות עכשיו? נכון, גבול כשאין הולך לאינסוף, והגבול הוא 1. בסדר? אז הטור מתכנס, וסכומו 1. אוקיי? ולטור כזה, טור כזה, נקרא טור טלסקופי. ככה הוא מכונה. אוקיי? ההצטמצמויות האלה, אתם אמורים לדמיין טלסקופ כזה, שיכול להיפתח או להיסגר, יודעים על מה אני מדבר, כמו המשקפת עם עין אחת של הקפטנים בשודדי ים. כן, זה לא בדיוק טלסקופ, אבל אותו פרינציפ. בסדר? כולם? אוקיי. סבבה. אני חושב שאנחנו בשלים סוף סוף למשפט. אז הנה המשפט הראשון שלנו על טורים. אם סיגמה AN מתכנס, אגב, כשאני ארשום סיגמה ולא אפרט את הלמעלה ואת הלמטה, זה תמיד יהיה טור, תמיד יהיה סכום אינסופי, אוקיי? כשרוצים להדגיש שמסתכלים על הסכומים הסופיים, אז מפרטים, אבל בואו בתור התחלה נהיה יותר מדויקים ונרשום את זה. אם הטור מתכנס, אז AN עצמה שואפת לאפס. אוקיי? כלומר, טור מתכנס, בהכרח הסדרה חייבת לשאוף לאפס. אחרת, הטור בטוח לא מתכנס. אוקיי? אז הוכחה. האם אתם מסכימים ש-A, K,
דרך אחרת לרשום את האיבר ה-K זה סכום K האיברים הראשונים פחות סכום K פחות אחד האיברים הראשונים. מסכימים לעובדה העמוקה הזאת? אוקיי. עכשיו, מה ההנחה פה? מה הנתון של המשפט? שהטור מתכנס, נכון? אז מה זה להגיד שהטור מתכנס? לפי הגדרה של טור מתכנס. שיש גבול למי? ל-SK, יש גבול. אז למה זה שואף כש-K שואף לאינסוף? לגבול הזה, לאיזשהו גבול, נקרא לו L, אוקיי? נסמן את סכום הטור ב-L, ואז AK שווה SK פחות S, K פחות 1, שואף, כש-K שואף לאינסוף, SK שואף ל-L, זאת ההגדרה. מה זה, מה הגבול של SK פחות 1? גם L, זה לא משנה אם אני עושה שם זזה ב-1 באינדקס. ולכן AK שואף ל-0. בסדר? משל, הוכחונת קלונת. בואו נעשה איזה שתי דוגמאות, ואז נעיר כמה הערות חשובות. אז הנה, איזה דוגמה אנחנו? 4, 5. אז בואו נסתכל על סכום של A... Q ב-K פחות 1. K שווה 1 עד אינסוף. מה כתוב פה? A זה איזשהו קבוע ו-Q זה מנה. זה טור הנדסי. ככה נראה טור הנדסי הכי כללי. נכון? אוקיי. אז זה טור הנדסי. אמרנו שאם Q בערכו המוחלט קטן מ-1, אז הטור מתכנס. זו הייתה דוגמה אחד, או הערה אחרי דוגמה אחת. מסכימים? מה קורה אם Q בערך מוחלט גדול מאחד? מתבדר. למה? נכון. אז הטור מתבדר כי הסדרה שהוא סוכם, A, Q בחזקת K פחות 1, אם Q גדול מאחד, אז חזקות של Q הולכות וגדלות, שואפות לאינסוף, או למינוס אינסוף, תלוי בסימן של Q. מסכימים? כי הסדרה, בכל מקרה, לא שואפת לאפס. מה? חוץ מהמקרה המנוון ש-A הוא אפס, ואז זה בלוף לכתוב את זה ולהגיד זה טור הנדסי, כי אז ה-Q בעצם... נכון. בסדר? כן. מה קורה אם A שואף ל-0? A זה לא שואף לכלום, A זה קבוע. בסדר? מה שיכול לשאוף פה זה ה-K הזה. אוקיי? זה האינדקס. בסדר? אוקיי, הנה עוד דוגמה. סיגמה K שווה 1 עד אינסוף, 1 חלקי שורש K של K. מתבדר, כי 1 חלקי שורש K של K שואף ל-1, כש-K שואף לאינסוף, ו-1 זה לא 0. אז ברגע שהסדרה לא שואפת ל-0, עבוד, מתבדר. בסדר? כולם איתי? שאלה, כן. זה אומר שהמשפט הוא אינדרקים? לא, זה ההערה שאני הולך לכתוב, הערה. המשפט אומר, אם הטור מתכנס, הסדרה שואפת לאפס. זה שקול ללהגיד את הנוגד. אם הסדרה לא שואפת לאפס, הטור לא מתכנס. אוקיי? האם ורק אם יהיה להגיד, אם הסדרה כן שואפת לאפס, הטור מתכנס. נכון? זה הכיוון השני, והוא לא נכון. אוקיי? הערה, זה לא משפט אם ורק אם. דוגמה,
סיגמה, K שווה 1 עד אינסוף, 1 חלקי K. האם אתם מסכימים שהסדרה שואפת לאפס? 1 חלקי K זה בוודאי סדרה ששואפת לאפס, אבל הטור הזה, זה טור מתבדר, למרות שהסדרה 1 חלקי K שואפת לאפס. אם זה היה משפט אם ורק אם, כל הנושא של טורים היה מאוד משעמם. אוקיי? כי כל מה שהיה צריך לבדוק זה אם הסדרה שואפת לאפס או לא. זה לא משעמם, כי יכול להיות שהסדרה כן שואפת לאפס, ובכל זאת הטור מתבדר. עכשיו, איך אני יודע שזה טור מתבדר? כתבתי את זה, זה טור מתבדר, איך אני יודע? נכון. זה דוגמה שהייתה לנו באינפי אחד מם. אוקיי? כשדיברנו על סדרות קושי, זוכרים שהיה דבר כזה סדרות קושי? אוקיי. אז דיברנו על הדוגמה הזאת, אבל לא ידענו עוד מה זה טור. לא כתבנו סיגמה K שווה 1 עד אינסוף, אלא עשינו כדוגמה, חישבנו את ה... הראינו שהגבול, כש-N שואף לאינסוף, של הסדרה סיגמה K שווה 1 עד N, 1 חלקי K, עכשיו זה מנוסח כסדרה, נכון? זו סדרת הסכומים החלקיים של הטור, והראינו שהגבול שלה לא קיים. אוקיי? בסוגריים, הראינו באינפי 1, או אינפי 1 מהם, שהגבול הזה לא קיים. עשינו את זה דרך קריטריון קושי. הראינו שהסדרה הזאת לא מקיימת את תנאי קושי. בסדר? אגב, הראינו שסיגמה 1 חלקי K בריבוע כן מתכנס, גם לפי קריטריון קושי. זה היו שתי דוגמאות שעשינו בקריטריון קושי. אוקיי? מי שלא זוכר או לא ראה, מוזמן לנסות את זה, זה תרגיל באינפי 1. אוקיי? האם אתם מסכים שאם מראים את זה, זה בדיוק להגיד, הטור לא מתכנס. ועבור K בריבוע, זה בדיוק להגיד כן מתכנס. בסדר? אז אולי אני אכתוב גם את השני. הראינו שהגבול הזה לא קיים, וסיגמה 1 חלקי K בריבוע, K שווה 1 עד N, הגבול הזה קיים. ולכן הסכום האינסופי, הטור של 1 חלקי K בריבוע, מתכנס. בסדר? האם מסכימים? מישהו זוכר שעשינו את זה? אה, אוקיי, לא, אתם יושבים כאילו באלה. אז כולם זוכרים שעשינו את זה? אוקיי, אז סבבה. עוד קצת משפטונים. אגב, אם מדברים על טעויות נפוצות, זאת אולי אחת הטעויות הכי נפוצות בקורס. אוקיי, אין הרבה נפוצות כמוה. לוקחים... טור, אומרים, הטור מתכנס, ולכן, סליחה, אומרים, הסדרה שואפת לאפס, ולכן הטור מתכנס. שזה לא נכון. בסדר? טוב, הנה עוד, עוד איזה משפט. משפט. שנייה, אני אחליף פה טוש, כי הוא קצת עייף. אם סיגמה A N, N שווה 1 עד אינסוף, וסיגמה B N, N שווה 1 עד אינסוף, מתכנסים. תשימו לב שזה לא משנה אם אני קורא לזה K שווה 1 עד אינסוף AK, או N שווה 1 עד אינסוף AN, או I שווה 1 עד אינסוף AI, זה לא משנה, זה אינדקס רץ, אפשר לקרוא לו באיזה שם שרוצים. מסכימים? בדרך כלל אני אנסה, אבל זה לא תמיד יצליח, לקרוא לאלה עם K, ואז לסדרת הסכומים החלקיים לקרוא SN. אבל זה לא תמיד מצליח, הנה זה לא הצליח. בסדר? אוקיי, אז אם הם מתכנסים, אז סכום AN ועוד BN, N שווה 1 עד אינסוף, מתכנס,
ומה לדעתכם הסכום שלו? נכון, וסכומו, סכום הטורים, אז נקרא לזה א', וב', נחשו מה ב' יגיד? חיסור זה גם יהיה נכון, כפל, אם תחשוב טיפה אתה תגיע למסקנה לבד שזה יותר מסובך, יהיה לנו בהמשך איזו אמירה על כפל. סכומים, מה בא ביחד עם סכומים? סיגמה C פעמים AN, N שווה 1 עד אינסוף, מתכנס לכל C ממשי, וסכומו C פעמים סיגמה AN. אוקיי? סכומים וכפל בסקלר, כלומר הפעולה הזאת היא לינארית. בסדר? איך מוכיחים דבר כזה? איך מוכיחים משפט כזה? אריתמטיקה, לא? זה אריתמטיקה. איך מוכיחים את זה? אוקיי? בהצבעה. כן? אריתמטיקה של גבולות של מה? כגבול של מה? סדרת הסכומים החלקיים, אוקיי? בדיוק. אז הוכחה לבד. תרגיל קל, פשוט לעבור לסדרת הסכומים החלקיים ולהשתמש בחשבון גבולות. אוקיי? מי שלא רואה את זה במבט, כותב את זה רגע. זה לא קשה. בסדר? רק תקפידו לקרוא להם בשמות שונים. אם לזאת אתם קוראים SN, אז לזאת תקראו TN. אוקיי? לסדרת הסכומים החלקיים של כל טור, צריך לתת שם אחר. בסדר? אוקיי, בואו נעשה דוגמה לשימוש במשפט הזה. נקרא לזה דוגמה 6. אז דוגמה 6. 7? וואלה. דוגמה 7. יבלה. בואו נסתכל על הטור, סיגמה K שווה 1 עד אינסוף, מינוס 1 בחזקת K ועוד 2, ועוד 3 בחזקת K פחות 1, כל זה חלקי 5 בחזקת K. אז במבט ראשון זה אולי נראה קצת אימלה, נכון? יש פה הרבה קיים מתרוצצים. אבל אם חושבים רגע, מה שיש פה, נורא בא לי לחלק את זה לסכום של שני טורים, נכון? וכל אחד מהם, הוא בעצם טור הנדסי. בואו נכתוב את זה, ומי שלא רואה יראה אחרי הפירוק הזה. אז אני אכתוב את זה ככה, סיגמה K שווה 1 עד אינסוף, מינוס 1 בשלישית חלקי 5, אני יודע שמינוס 1 בשלישית זה מינוס 1, אבל אני בכוונה כותב את זה רגע ככה, כפול מינוס חמישית בחזקת K פחות 1, ועוד, ופה אני אוציא רק חמישית, 3 חמישיות. בחזקת K פחות 1. האם מסכימים לפירוק הזה? כולם? האם עכשיו אתם רואים בעין שזה הנדסי? זה ה-A, נכון? כפול Q בחזקת K פחות 1, שה-Q הוא קטן מ-1 בערכו המוחלט. ופה זה ה-A וזה ה-Q בחזקת K פחות 1. כולם רואים שזה טורים הנדסיים. מה היה בא לי לכתוב ואז לסגור עניין? להפריד את זה לשתי סיגמות, נכון? סיגמה K שווה 1 עד אינסוף של, עכשיו אני יכול לכתוב את זה, מינוס חמישית, כפול מינוס חמישית בחזקת K פחות 1, ועוד סיגמה K שווה 1 עד אינסוף חמישית, כפול 3 חמישיות בחזקת K פחות 1. האם מותר לי לעשות את זה? אם הם קיימים.
מה אומר המשפט? המשפט אומר, אם זה מתכנס וזה מתכנס, אז סכום מה מתכנס והגבול הוא הסכום של שניהם. נכון? אז האם זה מתכנס וזה מתכנס? כן. אז המעבר הזה מוצדק לפי המשפט, כי הטורים באגף ימין מתכנסים. בסדר? זה שאני יודע שאלה מתכנסים, זה מה שמרשה לי בכלל לעשות את הפירוק הזה. אחרת הצעד הזה לא היה נכון. אוקיי? וזהו, ועכשיו זה רק לכתוב נוסחת סכום של טור הנדסי, אז זה A1 מינוס חמישית, חלקי 1 פחות Q. ועוד A1 חמישית, חלקי 1 פחות Q. נכון? ואת זה צריך, זה הצעד הכי קשה, אני מעתיק מדף. יוצא שליש. אופס. תבדקו אותי. בסדר? האם ברור? מישהו בדק את החשבון? נו. טוב. אז למעט המשפטון הזה, שאני תכף אמחק אותו, שאומר שאם טור מתכנס אז הסדרה שואפת לאפס, כל מה שעשינו עד עכשיו התבסס על זה שחישבנו טורים בעזרת גבול של סדרת הסכומים החלקיים. ואת זה בדרך כלל אי אפשר לעשות. אפשר לעשות את זה פחות או יותר כשזה טור הנדסי, שזה טורים מאוד מיוחדים, ואפשר לעשות את זה כשזה טור טלסקופי, שזה טורים סופר מיוחדים גם. אוקיי? אז בדרך כלל לא נדע לחשב סכומים של טורים, אבל כן נדע להגיד, בלי לחשב, אם הם מתכנסים או לא. מה זה מזכיר לכם? נכון, אינטגרלים מוכללים. גם שם, בדרך כלל לא יודעים לחשב, אבל הרבה פעמים יודעים להגיד אם מתכנס או לא, בלי לחשב. ואנחנו נראה שהדמיון הזה, שאולי כבר שמתם לב אליו לאינטגרלים מוכללים, הוא לא נגמר כאן. זאת אומרת, יש הרבה דמיון לאינטגרלים מוכללים. אז אני אכתוב את זה. אולי נכתוב כותרת קודם כל. טורים חיוביים. אז זה כותרת. אז בדרך כלל לא נדע לחשב טורים. למעט מקרים מאוד מיוחדים. אבל לפעמים נדע להחליט לגבי התכנסות בלי לחשב. וכמו באינטגרלים מוכללים, רוב הכלים יעמדו לרשותנו כשהם מתעסקים בטורים חיוביים. טורים חיוביים זה בסך הכל אומר שזה סכומים של סדרות חיוביות. בסדר? גם באינטגרלים, אני מזכיר לכם, מה היו המשפטים, שני המשפטים החזקים שעזרו לנו לטפל באינטגרלים של פונקציות חיוביות? נכון, מבחן ההשוואה ומבחן ההשוואה הגבולי, וזה בדיוק יהיו שני המשפטים הראשונים שיהיו לנו פה לטורים. הם גם יראו מאוד מאוד דומים. אוקיי? אז למה נוח לעבוד עם טורים חיוביים, שוב, כל הזמן תחשבו כמו באינטגרלים. מה היה טוב בפונקציות חיוביות? שהסכימת שטח, אני מדבר אינטואיציה לגמרי, הסכימת שטח היא רק מחברים, עוד ועוד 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 שטח, נכון? ברגע שזה לא פונקציה חיובית, אז קורות כל מיני תופעות של כיזוזי שטחים, שטח חיובי, שטח שלילי, ואז יש לנו פחות שליטה. מסכימים? אותו דבר פה, ברגע שזה טור חיובי, אני רק מחבר דברים. אוקיי? אז יותר קל לי להחליט אם הטור מתכנס או לא, ואני גם אסביר למה. אז אם סיגמה AN הוא טור חיובי, טור חיובי, שוב, זה אומר שהסדרה היא סדרה חיובית, אז סיגמה AN מתכנס אם ורק אם
מה ההגדרה של טור מתכנס? שלסדרת הסכומים החלקיים יש גבול. מסכימים? זה ההגדרה של טור מתכנס. לסדרת הסכומים החלקיים יש גבול. האם כולם איתי? חם לכם. אפשר להדליק לנו מזגן? עכשיו כל מי שיושב בבית ורואה את הוידאו, רץ להדליק את המזגן, גם אם זה באמצע החורף. אבל אז אולי קר לו. טור מתכנס, בואו תנסו להתרכז ותכף אני מקווה שידליקו לנו את המזגן. טור מתכנס, זה אומר שסדרת הסכומים החלקיים מתכנסת. זאת ההגדרה, נכון? אם הטור הוא טור חיובי, מה אתם יכולים להגיד על סדרת הסכומים החלקיים? בטור חיובי, מה אתם יכולים להגיד על סדרת הסכומים החלקיים? יולה, האם אתם מסכימים? בטור חיובי, סדרת הסכומים החלקיים, זה כל פעם להוסיף משהו חיובי. זו סדרה עולה, אוקיי? מתי אפשר יהיה להגיד שהיא מתכנסת? חסומה. אם ורק אם, SN, חסומה. ואני רושם בסוגריים, כי בטור חיובי, SN עולה. האם כולם מסכימים להבחנה הזאת? עכשיו, לבדוק שסדרה היא חסומה, זה בדרך כלל הרבה יותר קל מלבדוק אם היא מתכנסת. נכון? אני לא צריך לחשב את הגבול, רק להגיד האם היא חסומה. האם המשפט הזה, זה משפט, ברור לכולם? כולם איתי? נדליקו מזגן. אוקיי. יפה. אז הנה, מה? בואו נעשה כמה משפטים, שני הראשונים באמת יקראו להם מבחן ההשוואה, מבחן ההשוואה הגבולי. אז הנה משפט, מבחן ההשוואה. מי הזכיר פה את ג'ורג'י? זה הכלב שלי. ביום שישי היינו איתו בים, והיה חם, מה שעכשיו זה כלום לעומת זה. אז נתנו לו קרטיב. עכשיו שמנו לו בקופסה, הוא לא... זה, הוא ליקק, ליקק, בדיוק שלושה לקים, ואת כל הקרטיב, עם המקל. זהו. זה נגמר בשלום בשבת אחרי צהריים. מבחן ההשוואה. אם AK קטנה שווה BK, גדולה שווה 0, זה להגיד טור חיובי, או במקרה הזה מספיק אי שלילי, לכל K. Okay? תריצו בראש, F של X, קטנה שווה G של X, גדול שווה 0, זה הגרסת פונקציות. Okay. אז מי רוצה לנחש מה יהיה הניסוח של המשפט? בהצבעה, אני לא יכול לשמוע את כולם ביחד. איך שכולם ביחד, 100 איש מדברים, בהצבעה פתאום דממה. כן! אם BK מתכנס. לא, לא BK. סיגמה BK, K שווה 1 עד אינסוף, מתכנס. אז סיגמה BK. נכון. יפה מאוד. וכמובן באותו כסף, אם הקטן יותר, סיגמה AK, מתבדר, אז הגדול יותר מתבדר, זה פשוט הנוגד. בסדר? מסכימים? האם, מה כתוב פה ברור? האם אתם רואים בעין את הדמיון למשפט המקביל על אינטגרלים מוכללים? רואים שזה אותו ליין של משפט, אותו פרינציפ? בואו נוכיח. הוכחה. מה זה להגיד סיגמה BK מתכנס? חסומה זה חסר פועל במשפט הזה, חסר נושא, דווקא חסומה זה הפועל. סיגמה BK מתכנס, להגיד BK שואפת לאפס, זה נכון, אבל זה לא יעזור לנו. נכון. SN, סדרת הסכומים החלקיים שלו, חסומה. למה? כי הוא טור חיובי, או אי שלילי, לא משנה. האם מסכימים? אז סיגמה BK, סיגמה BK
מתכנס, k שווה 1 עד אינסוף. לכן גורר, כן, אני חושב על איך לסמן את זה, סדרת הסכומים החלקיים, סיגמה k שווה 1 עד n bk, חסומה. כי הטור היא שלילי. מסכימים? מה אפשר להגיד על זה לעומת סדרת הסכומים החלקיים של הטור הזה? גדול שווה, כי כל איבר גדול שווה, נכון? לכן, סיגמה AK, K שווה 1 עד N, חסומה, נכון? אם זה קטן שווה M, איזשהו M גדול לכל N, אז גם זה קטן שווה M גדול לכל N, כי זה קטן שווה זה לכל N. מסכימים? ומה זה אומר? ולכן, סיגמה, k שווה 1 עד אינסוף, ak מתכנס. בסדר? כן? זה לא עובד אם, כאילו, יש מספר סופי של איברים שליליים? הערה, קראת את מחשבותיי, הערה, זה לא רק שמותר שיהיו בהתחלה כמה איברים שליליים או לא יודע מה, זה לא משנה, אלא זה אפילו זה לא חייב לקרות בהתחלה. אוקיי? כל מה שצריך זה שזה יקרה החל ממקום מסוים. אוקיי? האם מספר איברים בהתחלת הטור משנה את ההתכנסות או ההתבדרות שלו? לא. מה הוא כן משנה? את הסכום. נכון? אם איזשהו טור מתכנס ל-8, ואני אוסיף לו בהתחלה את האיבר 9, אז עכשיו הוא יתכנס ל-17. מסכימים? אז לשנות מספר סופי של איברים בהתחלה של טור, לא משנה התכנסות או התבדרות, כן משנה את הסכום. אוקיי? וההערה פה, זה אפילו יותר מזה, אפשר להסתפק ב... לכל k קטן שגדול מאיזשהו k גדול, במקום לכל K. בדרישה של המשפט. בסדר? בדרך כלל משפטים שמדברים על איזושהי תופעה גבולית, בדרך כלל לא רואים מה קורה בהתחלה. בסדר? אל תכתבו דבר כזה במשפט, במבחן או בתרגיל, כי זה לא ניסוח מדויק, אבל... זה רוח התופעה שקורית. האם ברור? אוקיי? האם אתם מסכימים, הנה מסקנה מהמשפט הזה, אז אמרנו שסיגמה 1 חלקי K זה טור מתבדר. אז דוגמה, איזה מספר דוגמה אנחנו? 8. כאמור, סיגמה 1 חלקי K, K שווה 1 עד אינסוף, מתבדר, וסיגמה K שווה 1 עד אינסוף, 1 חלקי K בריבוע, מתכנס. זה עובדות שאנחנו כאמור יודעים בכלל מאינפי 1. בסדר? בלי שקראנו לטור בשמו אפילו. אוקיי? מה אומר מבחן ההשוואה? מה אני יכול להסיק עכשיו ממבחן ההשוואה? אם אני אקח למשל את סיגמה 1 חלקי K בשלישית, מה אני אוכל להגיד עליו? מתכנס, למה? נכון. K בשלישית גדול מ-K בריבוע, אז 1 חלקי K בשלישית קטן מ-1 חלקי K בריבוע, זה מתכנס, אז טור שקטן ממנו גם מתכנס. מסכימים? האם אתם מסכימים שאני יכול אפילו להגדיל ולומר, סיגמה 1 חלקי K בחזקת איזשהו אלפא, מתכנס לכל אלפא שגדול שווה 2. נכון? לא היה שום דבר מיוחד בזה שאמרתי K בשלישית, זה יכול להיות K בחזקת 17.
אוקיי, בחזקת 2.5. מסכימים? ומה עוד אני יכול להגיד ב... מתבדר לכל אלפא שקטן או שווה 1. כי אז אני אשווה עם זה. נכון? אם אני אסתכל על נגיד K בחזקת חצי, K בחזקת חצי, אוקיי? אז K בחזקת חצי זה קטן מ-K, נכון? אז 1 חלקי K בחזקת חצי גדול מ-1 חלקי K, סיגמה 1 חלקי K מתבדר, אז סיגמה 1 חלקי K בחזקת חצי מתבדר. מסכימים? האם אתם מזהים משפט מאוד דומה לגבי אינטגרלים? נכון? האינטגרל מ-1 עד אינסוף, זה כמו הטור מ-1 עד אינסוף, נכון? מה היה המשפט לגבי אינטגרלים? אלפא גדול שווה 1. נכון, מתכנס אם ורק אם, אלפא גדול מ-1, אוקיי? אז אנחנו לא בדיוק יודעים עוד את כל המשפט, נכון? אז השאלה פה היא, מה לגבי אלפא בין 2 ל-1? על זה אין לנו תשובה, ולא תהיה לנו תשובה דרך מבחן ההשוואה. נכון? כי אם אני אקח אלפא שווה 1.5, אז להיות גדול מתור מתכנס לא אומר כלום, ולהיות קטן מתור מתבדר לא אומר כלום. האם ברור שאני לא יכול לקבל באופן הזה תשובה לגבי המרווח הזה? בסדר? אז תהיה לנו שם תשובה, אבל עוד לא. אוקיי? ניחוש, מה תהיה התשובה? נכון, מתכנס בגלל שזה באנלוגיה לאינטגרלים מוכללים. ומשם גם תבוא התשובה, יהיה לנו משפט שממש קושר בין טורים לאינטגרלים מוכללים. אוקיי? אני רוצה רק להעיר הערה שאמרנו דברים דומים לגבי אינטגרלים מוכללים. אז אולי נכתוב פה שאלה, מה לגבי זה? תשובה בהמשך, נראה שמתכנס. אז אני רוצה להעיר הערה. תזכרו שהיה לנו משפט, טור מתכנס, הסדרה שואפת לאפס. אוקיי? ההפך לא נכון. סדרה שואפת לאפס לא אומר שהטור מתכנס. דוגמה? הנה. סדרה שואפת לאפס, הטור מתבדר. אוקיי? אני רוצה טיפה להגיד עוד מילים שימחישו כמה התופעה הזאת היא עדינה. אוקיי? כמה זה לא טריוויאלי. אוקיי? אז הטור הזה, סיגמה 1 חלקי K בחזקת 1.00001. מה אתם יכולים להגיד על הטור הזה? מתכנס, לפי ההערה הזאת. מסכימים? אז זה מתכנס. אוקיי? מתכנס. אבל סיגמה 1 חלקי K, שנו כבר, מה ההבדל? מתבדר. האם מסכימים שזה נותן איזושהי תחושה שלא סתם אינטואיציה פשוטה תצליח לעשות הבחנה בין שני הטורים האלה? אוקיי? עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו על המילה מתבדר. אוקיי? מה זה להגיד שטור חיובי מתבדר? אמרנו את זה לפני כמה דקות. שסדרת הסכומים החלקיים שלו לא חסומה. זה להגיד שהוא מתבדר. מה זה אומר לא חסומה? זה אומר שאני לוקח את הסכומים החלקיים, זה סדרה עולה, אני כל פעם מוסיף משהו חיובי, נכון? ולמה היא שואפת? לאינסוף, היא לא חסומה. אוקיי? אז בואו נסתכל רגע על האיברים של הטור הזה. מה זה האיברים של הטור הזה? זה 1 ועוד חצי ועוד שליש ועוד רבע ועוד טק טק טק. נכון? האם אתם מסכימים? מה זה להגיד שהיא שואפת לאינסוף? מה זה להגיד שהסכום האינסופי הזה הוא אינסוף? זה להגיד, אני יכול, לכל M, אני יכול לקחת מספיק מחוברים כך שהסכום יהיה גדול מ-M. מסכימים? האם אתם רואים שאני יכול לקחת מספיק מחוברים כך שהסכום יהיה גדול מ-1? כן. נכון? למשל, תיקחו שני מחוברים, הסכום כבר גדול מ-1.
אוקיי? האם אתם רואים שאני יכול לקחת מספיק מחוברים כדי שהסכום יהיה גדול משתיים? מסכימים שארבעת המחוברים הראשונים סכומם גדול משתיים? אוקיי? כמה מחוברים צריך לקחת בשביל שהסכום יהיה גדול מ-20? לא תגידו גדול ממיליארד, גדול מ-20. כמה מחוברים אני צריך לקחת? כתוב פה, הטור הזה מתבדר, נכון? הסכום הזה, האינסופי, הוא אינסוף, אוקיי? אז בשביל שהסכום החלקי יהיה גדול מ-20, מסתבר, לא ספרתי, אבל אפשר לתת לכל מיני חברים דיגיטליים לעזור, צריך יותר מ-200 מיליון מחוברים. אוקיי? כלומר, החבר הזה מתבדר לאט, לאט. צריך יותר מ-200 מיליון מחוברים. בסדר? אוקיי. אז אנחנו נעשה עכשיו הפסקה. אחרי ההפסקה, אולי אתם יודעים מה לפני ההפסקה. בואו ננסח את מבחן ההשוואה הגבולי, ומי שרוצה יוכל בהפסקה לחשוב איך מוכיחים אותו. מאיפה הוא יתחיל לחשוב? מי שרוצה לחשוב איך מוכיחים את מבחן ההשוואה הגבולי. מה יהיה כיוון החשיבה? אינטגרלים מוכללים. להיזכר איך מוכיחים את זה לאינטגרלים מוכללים, ולנסות לחכות את הרעיון. אז הנה מבחן ההשוואה הגבולי. משפט. מבחן ההשוואה הגבולי. אם סיגמה AN וסיגמה BN טורים חיוביים, וקיים L גדול מ-0, מספר, כך שהגבול AN חלקי BN, כש-N הולך לאינסוף, הוא L, אז מה המסקנה? נכון. אז סיגמה AN וסיגמה BN מתכנסים ומתבדרים יחדיו. זה מתכנס אם ורק אם, זה מתכנס. בסדר? אז אני משאיר לכם לנסות לחשוב על ההוכחה ונעשה הפסקה. אני רק רוצה להעיר שתי הערות. תשימו לב, ההשוואה בין אם הגבולית ובין אם הרגילה, ברמת הסדרות, המסקנה לגבי הטורים. באינטגרלים וכללים, אותו דבר. ההשוואה ברמת הפונקציות, המסקנה לגבי האינטגרלים. בסדר? אוקיי, אז הפסקה.